שלום ותודה שצלצלתם לקו החירום לחילוץ מהשלג. השנה נערכנו למצבי חירום ואנו עושים כל שביכולתנו כדי להנעים את זמנכם. לרשותכם מגוון קולות וצלילים שיחממו לכם את האווירה. לקולות של סבתא שותה תה חם ונאנחת אחרי כל שלוק, הקישו אחת. לקולות של פונדק חמים עם מוזיקה אירית ואח בוער בחמימות עליזה, הקישו 2. לדרשה של הרב אמנון יצחק על ניצחונו של הקדוש ברוך הוא על ענקי הקרח, הקישו 3. שיחתכם חשובה לנו. הקור גורם לפינית להישמע לכם כמו דבר הגיוני? הקישו נליה. לא משנה איך אתם מרגישים, אל תלכו לכיוון האור.